באתר מדרג תמצאו אנשי תריסים וחלונות ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום חברים, אני אלי מלך, תחום התריסים ואלומיניום, מתקין ומתקן, והיום אני אסביר על תיקון תריס חשמלי. תקלה ראשונה שאני רוצה לדבר עליה זה התקלה שנקראים המתלים של התריס החשמלי. התריס החשמלי, ברגע שמעלים, מורידים, אחרי כמה שנים הרצועות שקושרות את התריס לציר העליון מתבלות, והרצועות האלה יכולות להיקרה. במקרה כזה מה שצריך לעשות זה לפתוח את ארגז התריס, לשים רצועות חדשות. תיקון מסוג התקלה הזו יעלה כבין 250 ל-350 שקלים. תקלה נוספת בתיקון תריס חשמלי יכול להיווצר מצב שלוחצים על כפתור העלייה, התריס מתרומם, אבל לא עד הסוף, הוא עוצר באמצע הדרך. זה אומר לנו שהמנוע הזה עייף וצריך להחליף מנוע. במקרה של החלפת מנוע, מה שצריך לעשות זה לפתוח את ארגז התריס, לנתק את החשמל, להוציא את המנוע הישן ולשים מנוע חדש, לחבר את החשמל ולכוון את המנוע לתריס הקיים. באתר מדרג תמצאו אנשי תריסים וחלונות ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.